מעריץ של רונלדו זה לדעת עליו הכל קודם כל. קריסטיאנו רונלדו דו סנטוס אביירו. נולד ב5 לפברואר, ב-1985. הם יודעים כל פרט ופרט על הביוגרפיה? לאמא שלו קוראים דולורס, ואבא שלו נפטר ב-2005 וקוראים לו דניס. וגם על האישיות של האליל. לא מפחד מאף אחד, לא עושה חשבון לאף אחד. התספורת דומה. עשיתי מויקן שלנו. עד כמה שאפשר. משתדל, לא יכול לעמוד בקצב האופנה שלו. כשהתחילו השיגועים בשיער, זה היה תמיד באותו קו. מדובר, אם תרצו, באובססיה קלה שלא פוסחת גם על הבוגרים וגם על הדור הבא. אנחנו מסדרים את הלוז בעיקר לפי המשחקים. לא יהיה מצב שיהיה משחק או של נבחרת פורטוגל או של ריאל מדריד, שלא נראה אותו בלייב. קניתי כל מיני תמונות שלו, קריות, חולצות, הכל. מכור אליו, אני פשוט לא יכול. כל חולצה חדשה שיוצאת, אני חייב לקנות. קריסטיאנו רונלדו! קריסטיאנו רונלדו! קריסטיאנו רונלדו! וואמוס קריסטיאנו, אני אוהב אותו, קריסטיאנו. לפני 3 ימים או 4 ימים סיימתי את הספר שלו. אני אוהב את המספר 7, אני עוקב אחרי הנעליים שלו, מביא נעליים, כל סוג של נעליים הוא מביא, אני קונה אותם אחר כך. כל אחד רוצה להיות רונלדו. ההרצה הזו עוברת אם כך ממסך הטלוויזיה והספה הביתית גם אל מי שכבר הגשים את הפנטזיה להיות כדורגלן. אני רואה הרבה סרטונים של רונלדו ביוטיוב. מנסה ליישם כמה תרגילים. עומד ככה, לוקח אוויר, לוקח צעד שמאלה, ובא. רונלדו, רונלדו, רונלדו! יש הרבה אנשים שאומרים לי את זה. אתה מזכיר לנו את רונלדו, אתה עושה את התרגילים שלו, בעיטות. זה המחמאה הכי גדולה שאני יכול לקבל. ביציעי רמת גן אין מה לעשות, יהיו ישראלים ששער של הנבחרת המקומית פחות יעניין אותם ממספר 7 באדום. אם הוא לא כובש, אז אתה מעדיף... הוא יכבוש. לא, אם הוא לא כובש, אז אני מעדיף שנבחרת ישראל כבר ינצחו כאילו. ואם הוא כובש? כן, לא אכפת לי שיפסידו. וגם אם CR7 לא יכבוש הפעם, להם אין ספק קל שבקלים. כולם אומרים מסי. איזה מסי. רונלדו מספר 1. אותם אף אחד לא יצליח לשכנע אחרת, וכולם יכולים לשכוח מארגנטינאי אחד קטן. מסי יותר טוב, הוא הסכים. אני לא. שכנעתי אותו שהסכים. אני לא.